שמי פרופסור עליאנה קרינאווי, נשיא המכללה האקדמית אחווה. אני רוצה לשתף אתכם באיזשהו משפט שאמר אבא שלי, זכרונו לברכה, אל תלך נגד הרוח. הרגע, בוא נאמר, המאוד שרגש אותי מאוד, יש כמה רגעים, יש כמה רגעים כאלה, אבל רגע, שני רגעים מאוד ככה, אחת אני אומר בעצם אולי הוא יותר ברמה האישית של כאב שאבא שלי הלך לעולמו. שהוא היה דמות מאוד מרכזית בחיינו, בחיי המשפחה. והיה כאילו, אתה מצייר בעצם איך החיים ייראו לאחר מכן. ואני עדיין, כל פעם שאני נזכר בזה, זה מאוד קשה. קשה מפני שאתה חי את זה יום-יום, אתה נזכר בזה, וכל פעם שאתה עושה צעד, אתה מתקדם בחיים שלך, אתה נזכר בו. לפעמים שאתה גם בדרך, שאתה נוהג, שאתה חושב עליו, לפעמים אתה צריך את ההיצעה שלו. אבא שלי לא היה משכיל. אבא שלי לא למד בכלל, לא הלך לבית ספר בכלל, אבל הוא איש, היה איש עסקים מצליח. עבד בקיבוצים, והיה אדם שעשה המון למען החברה וגם למען הקיבוצים איפה שהוא עבד. מפלסים, נחל עוז, גבים, אנחנו עדיין זוכרים את השמות האלה בנגב. והיה מאוד מקובל גם בקרב הקבוצות האלה. הוא חינך אותנו קצת אחרת. אני מאוד נזכרתי בו למשל לאחרונה, שטלאל קרינאווי ניצח לראשות עיריית רהט, שהוא אח שלי, נבחר, שהוא היה בעצם גם קודם לכן ראש העיר שתי קדנציות, נדמה לי יותר שתי קדנציות, כן, ועכשיו נבחר שוב, שזה היה רגע מאוד מרגש, שהיית צריך לראות אותו בעצם נמצא בינינו, להיות בעצם אולי גאה במידה מסוימת, אולי בהצלחות של ילד, אני לא יודע, אולי אנחנו מצליחים, אני לא יודע, אבל בכל זאת, זו הצלחה, שאבא בעצם מסתכל על הילדים ורואה שיש איזושהי הצלחה מסוימת, זה סיפוק, זה הרגשה טובה, והוא היה חסר בקטע הזה, שהוא לא נמצא שם. אז אלה רגעים שבהחלט, מקסט, איך אומרים, בהחלט, הרגשות מעורבים, מצד אחד אתה מאוד שמח, מצד שני אתה בעצם עצוב בתוכך, כי היית רוצה לראות אותו, נמצא גם חולק איתך את ה... הרגעים החשובים האלה בחיים שלך. אנחנו 15 אחים ואחיות. מאמא אחת, שתהיה בריאה. עשינו אזכרה לאבא שלי ב-12 לינואר, תאריך שבו הוא נפטר, וכל שנה אנחנו עושים את האזכרה הזאת, ואני יוזם את זה במשפחה. אתה יודע, אזכרה אצל הערבים, זה עושה ארוחה ומזמין חברים. ערב לפני כן בכיתי. כי נזכרת בו, נזכרת ביכולות שלו ובתמיכה שלו. בכל זאת, כדמות מאוד מרכזית בחיים. כי מצאתי שפה מאוד משותפת, למרות הפערים בינינו, ואני אתן לך דוגמה אחת, מאחת הדוגמאות שבאמת למדתי ממנו הרבה. לא הסכמנו בכל. בזמנו שהתחלתי גם לעבוד במרפאת קופת חולים ברהט וגם במחלקה הפסיכיאטרית בסורוקה כעובד סוציאלי, ואז יסדנו בעצם את השירות לבריאות הנפש של החברה הבדואית, הגעתי למצב שאמרתי, שאל אותי הוא בעצם, תגיד לי בדיוק מה אתה עושה? אז אמרתי לו, אני עובד סוציאלי במחלקה הפסיכיאטרית וכאן בקופת חולים, ומה אני עושה? אבל תדע מה, אמרתי לו, אני החלטתי לעזוב, אני לא רוצה לעבוד עם הבדואים יותר, אני לא רוצה לעבוד עם הערבים יותר, כי הם לא מבינים אותי, ואני רוצה להתפתח מקצועית, וזה לא מאפשר לי. כי מה שקרה בעצם, כל אלה שהיו מופנים אליי לטיפול, היו עוזבים אחרי מפגש או שתיים, ואני לא הייתי רוצה ליישם את מה שאני לומד באוניברסיטה. ואז סיפרתי לו את זה, שזהו, אני כנראה שאני רוצה לעבוד רק עם היהודים, אני רק רוצה לטפל ביהודים, אני לא רוצה לטפל, זה פוגע במקצועיות שלי. ואז הוא הסתכל עליי ואמר לי, תקשיב, האנשים שאתה מדבר עליהם הולכים ברגל, שוויה שוויה, לאט לאט, יש להם קצב אחר. אתה נוסע במטוס, תחשוב על הפער בינך לבינם. כשהוא אמר את זה בהתחלה, אמרתי על מה הוא מדבר. אבל אחר כך בעצם שהתחלתי, המשכתי בטיפול עם האוכלוסייה הזו, הבנתי את הפערים התרבותיים באיפה שהם באים לבין המקצוע,
אם זה עבודה סוציאלית ואם זה חינוך ואם זה פסיכולוגיה ואם כל הגישות הטיפוליות שהן גישות מערביות שלא לוקחות בחשבון בעצם את הרקע החברתי תרבותי של האנשים מאיפה שהם באים ואז אתה מנסה בעצם to impose, לכפות בעצם גישות טיפול, התערבות על אנשים שזה לא מתאים לתרבות שלהם ולכן הם לא שרים, לכן הם לא חוזרים לכן הפער ביני אני אמרתי אוקיי בוא נלך לפי התפיסה של האבא שלי לעזוב את המטוס ולהתחיל ללכת עם אנשים ברגל, בקצב שלהם, ללמוד עליהם, לדעת מה הם עושים, איך הם מתמודדים, איך התפיסה שלהם, איך הם מסבירים את המחלה ואיך הם מתמודדים עם המחלה, בקונטקסט הסוציו-תרבותי שלהם. ומאז בעצם, אחד המחקרים שכן אני מאמין בהם ומוביל אותם, הוא בעצם השוני התרבותי. זה בעצם בא מאבא שלי, שזה בעצם חוכמה, פחות אקדמיה לעולם, הוא לא, אולי נכנס לבקר באוניברסיטה, אבל לא היה איש ספר או איש שלמד, אלא חוכמת חיים. מיד, הסיפור שלא גילה מעולם. אני רגיש מאוד. עם כל הכוח וכל העוצמה שלפעמים בתפקיד איפה שאני נמצא היום. כן, זה יכול להביא אותי למצב לפעמים שאני יכול לבכות אם אני מתרגש ממישהו, אם משהו שמרגש אותי. כן, שאנשים, הרבה אנשים לא יודעים את זה עליי. הם רואים אותי ככה, אבל אני מאוד, משהו שמרגש אותי.